מצטייני המכללה על הישגיהם בשנת תשע"ב. אריסטו טען כי מה שאנחנו עושים שוב ושוב, והצטיינות עם כך אינה פעולה אלא הרגל. היום אנו מציינים וחוגגים את ההצטיינות. רק נבקש שקט בבקשה, כי זה לא הולך בלי שקט. היום אנחנו מציינים וחוגגים את ההצטיינות בתקווה שתהפוך בקרבנו להרגל, שאיפה ודרך שאין אחרת ממנה. ונבקש בשלב הזה מדוקטור יונית ניסים, הנושאת בתפקיד דיקן הסטודנטים, להגיע אל הבמה כדי לעזור בחלוקת התעודות. ואנחנו בחלוקת המלגות למצטיינים. ראשית, אני מתכבד להזמין את ראש המכללה דוקטור שמעון עמר וראש בית הספר לחינוך דוקטור איתן סימון, בבקשה לכאן, לחלוקת תעודות ומלגות. חלוקת תעודות ומלגות למצטייני ראש המכללה. אורטל סיידה, והיא מגיעה אלינו. שימו לב, תסתכלו עליה, היא מגיעה אלינו. טובות לדוקטור שמעון עמר ולאיתן סימון. אנחנו עוברים ברשותכם למסלול הבא. אני מתכבד להזמין את דוקטור אייל וייסליד במקומו של דוקטור יובל סיגר, ראש